הם היו יוצאים לציד קצת אחרי חצות. המיקום סמטאות חשוכות, הטרף חסר אונים. והם, שיכורים מכוח ומאלכוהול, תיעדו הכל במצלמה של טלפון נייד. הם היו תופסים קורבן מזדמן, בועטים, מתעללים, מרסקים וממשיכים הלאה. תשעה חברים היו בפטרול 36, רובם יהודים, רובם קטינים וגם חייל צה"ל אחד, תא ניאו-נאצי כחול לבן. הם פעלו בקרבנו ברחובות תל אביב בלי שאיש יעצור אותם. על פי חומר התעמולה הניאו-נאצי שהפיצו, בחרו את הקורבן, כהי אור, עובדים זרים, נרקומנים, הומואים וכל מי שמבחינתם הפריע בדרך. מדובר באחד מכתבי האישום החמורים שהוגשו בישראל. 8 מחברי הכנופיה עצורים כבר 8 חודשים, רק אחד איננו. קוראים לו דימה. דימה היה למעשה המוביל, היוזם, המוח. הוא זה שאפילו ביים את אותם סרטים, הוא זה שערך את אותם סרטים, הוא זה שהעלה את הסרטים האלה לאינטרנט. הוא הבוגר בין כולם, והוא, אפשר לקרוא לו המנהיג. דימה בוגוטיך בן 20 הוא החייל הניאו-נאצי הראשון בישראל. בבוקר שירת במפקדת תאום הפעולות בשטחים כמאבטח מתקנים. בערב, על פי כתב האישום, ביצע עם חבריו לינץ' על רקע אתני. Стоять! Вставай на колени и проси прощения русского народа. На колени. Скажи, я прошу прощения русского народа, а то что я наркоман и еврей. Вставай. במקרה הזה, דימה משפיל הומלס בגן העצמאות. אחר כך, יקה אותו מכות רצח. Говори. Говорили, но ты сейчас слушай. Был говном и останешься говном. 18 ביולי 2007 הגיעו חוקרי משטרה לדירה של דימה ואימו בתל אביב. הם הפכו את הבית ויצאו משם עם חומר תעמולה ניאו-נאצי, עם מחשב עמוס בסרטים של הכנופיה ועם דימה. דימה נחקר ושוחרר עוד באותו יום. יומיים אחר כך כבר לא היה בארץ. הצליח לברוח מתחת לאף של המשטרה. אתה חושב שיתפסו את דימה? ספק גדול בעיניי אם בכלל יגיעו אי פעם לאותו דימה. 8 חודשים עברו מאז ברח הניאו-נאצי דימה בוגוטיך למוסקבה. השלטונות ברוסיה לא נוטים להסגיר אזרח רוסי שביצע פשע במדינה אחרת. האמת היא שישראל אפילו לא ביקשה הסגרה. איש מהגורמים הקשורים או חוקרים את הפרשה בארץ לא יודע איפה דימה. בפועל, נראה שאיש אפילו לא טרח לחפש. אנחנו מחליטים להתאמץ קצת יותר ומאתרים את דימה בלב מוסקבה. מוגן, חופשי ומאושר. דימה, זאת אורלי. איפה אנחנו יכולים להיפגש? דימה לא מוכן לדבר בטלפון. ברגע זה ואילך כל הקשר איתו יתבצע באמצעות SMS, זה התנאי שלו. הוא חושד שאנחנו מנסים ללכוד אותו. הוא בודק, הוא מתחמק ונעלם. הכל מתבטל, עזבי סליחה, הוא כותב חצי שעה לפני המפגש המתוכנן. 3 שעות אחר כך מגיעה ההודעה הזאת. נפגשים בתחנת רכבת תחתית האדומה במרכז האולם, ולא יותר מבן אחד. אני וצלם בלבד, קובע הניאו-נאצי. אם יבואו עוד אנשים, אין רעיון. הגענו. דימה, אני כאן, באולם המרכזי, כמו שקבענו. 10 דקות? 15 דקות, אוקיי, בסדר גמור. עוד 45 דקות חולפות, דימה אומר שהוא כאן אבל לא מגיע. פתאום מתקרבים אלינו במהירות 2 צעירים, ומורים לנו לבוא איתם. Okay, where are we going? Out of here? Okay, okay. השליחים של דימה הניאו-נאצי מורים לנו לכבות את המצלמה ואת הטלפונים הניידים. אנחנו ממשיכים להקליט בלי ידיעתם. שעה ארוכה אנחנו הולכים למקום לא ידוע. Can you please tell me where we are going? You are good friends of Dima? We're friends from the street. Oh. Do you have a gun? A gun? Do you have a gun? It's our problem.
Actually, I do want to know where we're going. You have no choice. You have no choice, sorry. השליחים של דימה מורים לנו לחכות כאן ונעלמים בסמטה צרה. 5 בערב בלב מדרחוב במוסקבה מחכים לדימה. האיש שהיה לאימת דרי הרחוב, דמות אלימה, קרת מזג, חסרת רחמים, המנהיג האכזרי של חבורת הנאו-נאצים. ואז הוא מגיע. שלום דימה. תודה רבה. וואו. רגע, הוא מסיים כבר? צילם אותי מחכה לך, והנה הגעת. סבבה. מה קורה? למראית עין הוא לא יותר מילד חייכן עם פרח. כל כך מתעתע, שקל לשכוח כמה אכזרי הוא יכול להיות. אתה טיפוס שנותן פרחים? כן, אבל הם יום השעת, מבינה? לא, זה מה זה? זה? כדי שלא יראו את פנים שלי. אתה יודע אבל שבישראל פרסמו את התמונה שלך. כן, אבל לא משנה. מלווים ב4 חברים של דימה ששומרים מכל צד. אנחנו הולכים לקיים את הרעיון במקום סגור. הוא עדיין לא משוכנע שהגענו בלי אנשי משטרה. בטוח שמנסים לתפוס אותו. לא, על פחדתי, את יודעת, כאילו, המוסד לוקח אנשים ולא אכפת להם. המוסד? כן. חשבת שאני מהמוסד? אולי יכול להיות, למה לא? לא. דימה ידבר על כל מה שעשה, אבל בדרך ובתנאים שלו. מספק פרטים טכניים, בורח מכל מה שקשור לרגשות, ובעיקר מנסה שהשליטה תהיה בידיים שלו. וכודה, סווש? למה אתה צוחק? לא, סתם. מה מלחיץ אותך? מה מלחיץ אותי? כן. מה לא? תשמע. אני מכירה אותך רק מהדברים שראיתי, ואתה בטח יודע כמוני שהם קצת מפחידים. כן. תנסה לתאר לי את הלילות האלה. איזה לילות? אתם בפאב, משתכרים. כן. ישנו בפאב, וכן, השתכרנו, אז היינו 3, אז בהתחלה הרבצנו לקוז' ואחר כך הלכנו, והייתי גם עם רואה. מהצבא. כן. מה זה קושי? הרבצתם לאתיופי? כן, שחור, אתיופי, שחור. כן, הרבצנו לו, ואחר כך הלכנו לאן שהוא הלכנו, למרכז העיר. מה? מה קרה לו, אתה יודע? לא. עצרתם לבדוק? לא, אבל לא הרגנו אותו. סתם, כאילו, הלכנו איתו מכות. 3 אנשים על אחד. כן. מה קרה לו? לא, הוא ברח, נראה לי. מדמם? לא זוכר. איך בחרתם את הקורבן שלכם? לא, סתם, הייתי נרקומן וזה, אז בואו נרביץ לו. או שאיזה הומו או משהו כזה. אז כאילו הרבצנו להם. זה משהו מתוכנן, מישהו מתחיל את זה והשאר מצטרפים, קובעים משהו, איך זה עובד? זה לא היה משהו משמעותי, מי התחיל את זה. הלכתם בדרך, ראית מישהו, וכמעט הרגתם אותו במכות. כן. נהנית מזה? אולי, כן. כאילו, עשינו את זה, אז אולי נהנינו מזה. כנראה ככה, כן. לכמה אנשים פגעתם? לא יודע, לא זוכר. הרבה היה כאילו, כן. 30 אולי, משהו כזה. דימיטרי בוגוטיך נולד ברוסיה לפני 20 שנה. לישראל עלה עם אמו ואחותו בגיל 16 כדי לשרת בצה"ל. הוא לא רצה להתגייס לצבא הרוסי כי שם מתעללים ביהודים לדבריו. אמו יהודייה, לכן גם הוא. הם גרו בדרום תל אביב ודימה מספר שלא הצליח להפוך לחלק אמיתי בחברה. החברה הישראלית, הוא אומר, מעולם לא קיבלה אותו. דימיטרי לחץ עלינו לתת מכות לנרקומנים שהם מזהמים את הסביבה. הוא לא סבל סינים כי הם גונבים מקומות עבודה. הוא היה מצייר כתובות מוות ליהודים וצלבים. היה הכי אלים, הצליף בזרים עם חגורה של צבא. העידו חבריו של דימה בחקירותיהם. זה היה כאילו איזה מין כזה פרוטסט סוציאלי, נגיד ככה, לא יודע. מחאה סוציאלית נגד מה? בישראל כאילו רוסים וזה, זה סוג ב' נגיד. נגיד כאילו בן אדם רק במדינה שלו הוא סוג א', נכון? אבל יש כל כך הרבה דרכים להוציא תסכול. למה על אנשים? למה להתעלל במי שחלש ממך? כן, זה לא... זה היה כאילו... חברים לא נכונים, נגיד ככה.
אתה נאצי? עכשיו לא. היית. כן. מה זה אומר להיות נאצי? זה רעיון שכאילו כל הלבנים צריכים להתאחד ולגרש מוסלמים וכל מיני דברים כאלה. ויהודים גם? כן. כל היהודים, נגיד, שהם פה, הם צריכים לגור בישראל. זה לא היה לך קצת מוזר בתור יהודי, חצי יהודי? כן, זה היה מוזר, כן. כל הסיפור הזה מוזר. אתה יודע, אנחנו מצלמים פה עכשיו במוסקבה סרט על ניצולי שואה עניים. ומצד שני יש אותך. ואני חייבת להודות שנורא קשה לי לשבת מולך. אחרי שאני יודעת מה עשית ומה האידיאולוגיה שאיתה אתה הלכת. מגיע לעונש, כן, אבל... ואתה לא מתכוון לרצות אותו. כן, כן. מה אתה כן מתכוון לעשות בחיים? ללמוד, לעבוד, עכשיו אני לומד בעורכי דין, מה הם עושים? משפטים? כן, משפטים. אתה לומד משפטים? כן. מוזר טיפה. כן, מוזר. אתה צוחק גם כן. לא, לא, באמת. אתה יודע שאי אפשר להיות משפטן עם עבר פלילי. כן, אבל הם לא יודעים פה שיש עבר פלילי. אבל אתה יודע. אני יודע. צריך ככה בחיים. דימה לא התאמץ נורא כדי לחמוק מעונש. הוא מספר שחוץ מנשיקת לילה טוב, קיבל מהמשטרה הכל. כשנעצר הם נתנו לו קפה וקולה, שחררו הביתה וקבעו חקירה נוספת רק לעוד יומיים. למחרת הצליח להוריד פרופיל ל-21, השתחרר מהצבא, ויום אחר כך כבר טס לאתונה. תראה מה כתוב לך מאחורי האישור נסיעה מהצבא. והדרת פני זקן? פגעתם גם בקשישים, נכון? בהומלסים מבוגרים. כן. כשבישראל התחילו לשקול צו עיכוב יציאה מהארץ נגדו, דימה כבר מזמן היה במוסקבה. תגיד, הבנתי שלהורים שלך יש הוצאת ספרים, נכון? שהם אנשי תרבות. כן. אנשי ספר, פתאום גדל להם ניאו-נאצים בבית. כן. מה אמא שלך אמרה לך? אמרו כאילו כן, אתה בגדת בהכל, בגדת במשפחה. היה כמה, כאילו, הרבה בכי וזה, וכל השטויות. ככה. קשה לך לדבר על זה? קשה לך לדבר על זה? למה? כי באמת, כן, זה ככה, בגדתי. במי בגדת? באמא, כן. זה נכון. אז... מה זה היה? לא, יש תמלים כזה שאף פעם לא ראו מצלמה וזה, אתה יודע, אז לא נשניים. אז למה הרבצת לו? לא הרבצתי לו, סתם עשיתי לו ככה. זה מקובל פה ככה, אל תדאגי. מה מקובל פה? דימה, אתה נתת לו מכה עכשיו. לא נתת לו מכה, ככה עשיתי לו. אל תהי בשוק, ככה עושים פה. למה רצית לדבר עכשיו? עכשיו? איפה עכשיו? עכשיו, פה, אצלנו בטלוויזיה. למה רצית לדבר? כדי להתנצל על מה שעשינו. אתה באמת מתחרט על זה? כן, לא הייתי אומר אם לא הייתי מחרט. כל הדברים שעשינו, אבל לפגוע באנשים, סתם... ואתה יודע מה נדמה לי? כן. נדמה לי שלא באמת התחרטת, ולא באמת השתנית. למה? ושאתה מזהה פה עכשיו הזדמנות לנסות להקל טיפה בעונש שלך, אם באמת יתפסו אותך. אין לי מה לפחד. שזה סוג של אופורטוניזם כזה. שאתה אומר, יאללה, נתנצל, מה אכפת לי? אבל לא עשית באמת שינוי אמיתי. אז מה את מציעה לחזור? אני חושבת שאם אתה באמת באמת רוצה להתחיל חיים אחרים, באמת מבפנים, לשבת בכלא 8 שנים. לא תוכל להתחיל אם לא תשלם את המחיר על מה שעשית. לא יודע, אני אחשוב על זה. יש זמן. יכול להיות שתסגיר את עצמך? כנראה שלא, אבל יש סיכוי. אבל אתה רוצה להגיד לנו כדי שנעזוב אותך בשקט ונלך. לא, אל תחשבי ככה. דימה מספר שבישראל פועלים לפחות עוד 3 תאים ניאו-נאצים. הוא לא מוכן לספק מידע נוסף. מתחרט, הוא אומר, אבל לא מלשין על חברים. במשך 2 פעלו חברי הכנופיה הניאו-נאצית פטרול 36, פצעו והתעללו בעשרות.
הם צפויים לעונשי מאסר כבדים, כולם חוץ מדימה. הוא השאיר מאחור את הקורבנות, את העבר ואת העונש.